thank you. Meatballs. יום אחד אני אוכל טומטות. תסבירי לי. אוקיי. לא תסבירי. אבל הם לא קשובים. תהיו קשובים רגע. מקשיבים לך. שקט, תקשיבו. אוקיי. נו די, אני לא אצלם אותך. אוקיי, בקיצור, יש לי מרקם מיוחד אמריקות. עכשיו, בשביל לחתוך משהו שהוא רך, נגיד כמו סכין לחם, הוא צריך שיהיו לו שיניים. אם יש להם התנגדות, אז אתה יכול לחתוך אותם עם סכינים שאין להם שיניים. אוקיי? עכשיו, עגבניה, בגלל שיש לה קליפה קשה, יש לה קליפה שהיא קשה, אבל היא רכה. ולכן צריך סכין מיוחד, שיש לו שיניים, אבל הן מאוד עדינות. הן צריכות להיות מאוד דקות, כדי שזה לא ימעך את העגבניה, אלא יפרוס אותה. עכשיו, אם הוא תחתוך עגבניה עם כל סכין אחר, אז תוכל לחתוך אותה, אבל ככל שהיא יותר רכה, זה יהיה יותר קשה, ובסוף תעשה מזה רסק. ואם לא, אז יהיה מין חתיכות כאלה, הקליפה תיקרה, ולא תיפרס. כדי לפרוס את מאיפה שצריך, צריך סכין עגבניות. אתם תלכו הביתה ותעשו סלט מכוער עם הסכיני לחם שלכם מצידי. הסלט שלי יהיה רציני. אבל אפשר לחתוך לחם עם סכין עגבניות? איך צריך לחתוך עם סכין לחם? באמת את מסתכנת אם את חותכת לחם עם סכין אחר? ושלא תנסו את זה בבית. די. זה אייד. טוב, מסתכנת. טוב, סיימנו?